המטרה של לימה זה לעזור לצרכני קנאביס לחיות חיים טובים יותר, בריאים יותר ונטולי כאב. יש לנו אפליקציה שמאפשרת לצרכני קנאביס לדווח על השימושים שלהם ולתעד אותם. במקביל, אנחנו לוקחים כל מיני מדדים באמצעות מוניטורים של שעון ומוניטורים אחרים, ומספקים תובנות איך נכון עבורו לצרוך את הקנאביס, גם מבחינת הזמן ביום, גם מבחינת אופן הצריכה, גם מבחינת הרכב הקנאביס הנכון עבורם. בתור סטארט-אפ צעיר, גרילה הייתה מעין CTO חיצוני בשבילנו, ועזרה לנו להגיע להישגים בצורה מהירה יותר ויעילה יותר מאשר אם היינו עושים את זה לבד. זה נוח מאוד שיש לך מישהו שאתה יכול לדבר איתו בשפה המקצועית מצד אחד, ואתה יכול לדעת שהוא נותן לך את התוצאה הכי טובה. ומהצד השני, אני לא צריך להתעסק עם להבין מה ההבדל בין REST API ל-HTML. אני מגיע עם הרעיון, והוא עוזר לי לקחת את זה ולממש את זה למציאות. השימוש בצמח הקנאביס הוא מאוד אישי, מאוד פרסונלי. כל אחד יכול להגיב אחר. נניח שהיינו מעבירים עכשיו ג'וינט בין הרבה מאוד אנשים. אין דרך יותר פשוטה להסביר את זה בעצם. אחד היה נהיה עייף, לשני היה מנץ', שלישי לא היה קורה לו כלום, והרביעי היה צוחק. ובעצם מה שעזר לבן אדם אחד לא בהכרח יעזור לי. אז את מי שואלים? אנחנו מצאנו שהדרך האופטימלית להגיע לתוצאה הרצויה בטיפול בקנאביס, באמצעות מעקב עצמי, ג'ורנלינג. לכן בעצם הגענו ללימה. אנחנו משתמשים בסדרה של שאלונים מתוקפים מדעית, אנחנו עובדים עם רופאים וגופי בריאות בישראל, כדי לעזור למטופלים למצוא בעצם מה הזן שיעזור להם הכי הרבה.